שלום לצופים, אני יורם שיפר, ואנחנו בעוד רעיון אישי ומיוחד במסגרת הערוץ לקידום עסקים ברשת, ואנחנו משודרים באסקימו טיווי, סלקום טיווי, מעריב אונליין ובאפליקציה. הרבה מנסים להיראות צעירים, הרבה עושים את זה באמצעים שונים, ניתוחים, הזרקות, מילואים, אבל הפעם יש לנו אישה מאוד מיוחדת, שתראה לנו איך אפשר לעשות את זה אחרת. ולשם כך הזמנו את מיכל ברנע, שהיא מנכ"לית ובעלים של חברת MB Global ויצרנית מוצרי קוסמטיקה תחת המותג פרסטיג' 22. ושלום מיכל. שלום וברכה. בואי ספרי לנו קצת על עצמך. בשמחה. אני את התחום העסקי התחלתי בממרם. בתקופת הצבא, בתקופת ההייטק אני ניהלתי פרויקטים, מאוחר יותר אני ניהלתי סטארט-אפ, מכרתי את הטכנולוגיה, הייתי סמנכ"לית שיווק ומכירות בחברת מג'יק, הייתי מנהלת פיתוח עסקי במייקרוסופט, את כל החברות הבינלאומיות ניהלתי בשיתוף פעולה עם HP, IBM, EDS, NES וכיוצא בזה. באיזשהו שלב, לפני כ-10 שנים, החלטתי שאני מפסיקה להיות שכירה ומתחילה להקים חברה יזמית בעצמי. למדתי יזמות נדל"ן, איתרתי קרקע, תכננתי, בניתי בניין יפה בפרישמן 10 תל אביב, כל המרפסות, כל הדירות רואות ים. בהמשך בניתי גם, בתהליכי בנייה יש לנו בניין בירקון, יש לי חברת שיווק נדל"ן. אני עובדת עם הגדולים ביותר, עם אפריקה, ישראל, אזורים, קרן פר. לאחרונה זכינו ביונייטד שרונה בתל אביב, הפרויקט המדובר. ומשם התחלתי לפני שנכנסתי לקוסמטיקה. למה קוסמטיקה? אני, מה כל כך מעניין בזה? אני בת 52. אני בת 52. בשבוע האחרון נעשיתי סבתא. מזל טוב. תודה רבה. אני כל החיים עובדת 24/7 וחיפשתי פתרון שהוא יהיה בריא, מהיר וזמין למה שנקרא לטיפוח והצרת האור. חיפשתי מעבדות בארץ ובכל העולם. מצאתי מעבדה מדהימה בסלובניה שההתמחות שלה זה אנטי-אייג'ינג. מה שהם עושים, הם עובדים החברות הגדולות ביותר, הגדרתי להם צרכים ובנו לי נוסחאות של מוצרים שהפעילות שלהם היא באמת ביוטכנולוגיה שוויצרית המתקדמת ביותר, והמוצרים עושים עבודה עם ייחודיות. אז איך את עוזרת לאנשים? אז המוצרים עצמם יש להם נראות מיידית והשפעה לטווח ארוך. המוצרים עצמם תוך 22 דקות עושים מהפך. אז משם את קוראת פרסטיג' 22. נכון. לא קאץ' 22. זה לא קאץ'. ממש לא. המוצרים הם מוכחים. אין גורם, אין בן אדם שעובר טיפול של 22 דקות ולא רואה את המהפך. המוצרים עשויים עם פפטידים ונאנו, הם חדרים, הם התחילו ב... יש לי ליין שהוא ליין של פרופשנל, שעובדים איתו גם קליניקות של רופאים, גם קוסמטיקאיות וגם אחרים. יש לי ליין ללקוחות קצה שהם מבוססים על מוצרים של... מוצרים פרופשנל, מוצרים מקצועיים. ויש לי גם ליין למה שנקרא מארזי מתנות, התנסות ונסיעות. אז איך זה עובד? מה אני צריך לעשות כדי להישאר צעיר לנצח? הפשוט ביותר, אתה עושה 22 דקות טיפול פעם בשבוע, בהמשך אתה עושה דקה בבוקר קרם עיניים קרם פנים, דקה בלילה קרם עיניים קרם פנים, וזה הכל. אני יכול לעשות את זה לבד? אני לא צריך לבוא לאיזשהו מכון? בהחלט, או... בהחלט. זה פשוט. מורח שוטף, והתוצאה נראית באופן מיידי. מיידי ולאורך זמן. אם אתה מקפיד לעשות את הדקה ביום ואת 22 דקות פעם בשבוע, אתה צריך לנצח. ואם זה לא עובד? אם זה לא, אין אנשים שזה לא עובד, ואם זה לא עובד, אני מחזירה לך את הכסף. אז מה המסר שלך לאנשים? המסר של אנשים שכל אחד יכול... כל אחד יכול לשמור על טיפוח ולהיות צעיר, יכולים לבוא אליי לקליניקה, יש לנו קליניקה להדמיה ולהראות לאנשים איך זה פועל בקניון ג'י בצמרת
בתל אביב. הם יכולים להיכנס לאתר, באתר עצמו אפשר לראות דרך אגב כאן. אם יחפשו פרסטיג' 22.com יגיעו אליי. רואים במפורש ב-22 דקות את הפעילות ש... ואז אפשר לקבל שם אינפורמציה. אפשר לקבל אינפורמציה, אפשר לראות איך זה עובד. המוצרים כולם, זה מוצר שעובד בדקה, יש לי כאן הסברים מלאים. פונים, יכולים לקבל את זה, לקבל ערכת התנסות. אני מוכנה לתת הסברים ולכל אחד, אבל הכל רשום. אז יש לך איזשהו טיפ לקהל, אם בכלל צריך עוד טיפ, חוץ מלהיות צעיר תוך 22 דקות, בעשר שנים את אומרת? בעשר שנים לפחות. כל אחד יכול להצליח לעשות את זה, זה פשוט, רק להיכנס לאתר, לראות, יש שם את כל ההסברים, להתנסות, אני מוכנה להסביר לכל אחד, להראות לכל אחד, ויש לנו גם קליניקה שתוכל לעזור לכולם. מה עושים בקליניקה שלך? בקליניקה עושים טיפולים, גם טיפולי מיני ליפט, הדגמה של 22 דקות, ששם ניתן לראות את הלפני אחרי אנשים. יש לי אלפי תמונות. זאת אומרת, מי שנכנס לאתר יכול לראות גם תמונות של אנשים? בוודאי, ועדויות ודאי. ועדויות לקוח? איך זה היה לפני ואיך זה היה אחרי. יש תמונות חד משמעיות ללא פוטושופ שרואות את השונות. השונות היא נראית, היא מדהימה ולאורך זמן. זאת אומרת, הקדמה כבר כאן, ואנחנו יכולים להישאר צעירים לנצח. בהחלט כן. בלי זריקות ובלי כל הטיפולים החודרניים ואולי הלא בריאותיים. נכון. בהחלט. מיכל, תודה שהיית איתנו. תודה לך. וגם לכם צופים יקרים, תודה שהייתם איתנו בתוכנית נוספת של הערוץ לקידום עסקים ברשת, בשיתוף אסקימו TV, Invoice for You ו-You Can Too. שיהיה לכם יום טוב.